ערב טוב, אני יולי, אני המנכ"לית של ארגון שוברים שתיקה. אני, קודם כל תודה רבה שבאתם, זה רחוק מלהיות טריוויאלי בשבילנו ערב כזה, זה פעם ראשונה שאנחנו גם בארגון בכלל מנסים משהו בסגנון הזה, לצאת קצת מהמקומות שאנחנו רגילים להיות בהם ולהגיע לאזורים האלה. אני אגיד כמה מילים לפתיחה, קצת אספר לכם ממש בכמה משפטים על הארגון וגם על מה שאנחנו עושים פה היום, ואז אני אפנה את הבמה לסיבה שלשמה התכנסנו כאן. אז שוברים שתיקה, למי שלא מכיר, למי שלא מכירה, הוא ארגון של חיילים וחיילות ששירתו בשטחים. הארגון הוקם בשנת 2004, הקים אותו קבוצה, חבר'ה שהיו לקראת סוף השירות שלהם אז, והם סיימו את השירות שלהם בתחושות מאוד מאוד קשות, שנבעו בעיקר מאיזשהו פער בין החוויה שהם חוו בשטחים, הדברים שהם הרגישו שהם עשו, ובעיקר בעיקר המחיר המוסרי שהם הרגישו שהם משלמים, לעומת איזושהי שתיקה והיעדר מוחלט של הבנה של הציבור ושל ידע בכלל לגבי מה קורה שם. הם החליטו אז שמה שהם רוצים ושהדבר הכי חשוב שהם יכולים לעשות זה לבוא ולספר לציבור מה זה כיבוש, מה זה שליטה, מה זה אומר ששולחים צבא לשלוט על אוכלוסייה אזרחית, איך זה נראה בשטח. ובעצם מאז ועד היום זה מה שאנחנו עושים, וגם בערב הזה זה מה שאנחנו מנסים לעשות בארגון. אני אגיד משהו קצת אישי, אני חושבת רובנו, לפחות אני מניחה שרוב מי שהגיע לפה, אנחנו מאוד רגילים להתווכח על פוליטיקה, להתווכח על מדיניות, לחשוב מה הפתרון, להיות מתוסכלים מזה שאין פתרון. ושוברים שתיקה ראיינו עד היום 900 חיילים וחיילות. וככל שהזמן עובר ואנחנו שומעים יותר ויותר סיפורים, אנחנו יותר ויותר מתחדדת לנו ההבנה, גם כל אחד ברמה האישית, שאנחנו קופצים מהר מדי לדבר על מה הפתרון, בזמן שאנחנו לא שמים לב שבעצם את המציאות עצמה, שאותה אנחנו מנסים לפתור, מסתירים מאיתנו, ואנחנו לא יכולים להכיר אותה, כי יש איזשהו קשר שתיקה סביב הדבר הזה, ואת קשר השתיקה הזה אנחנו מנסים לשבור. אנחנו מאמינים בכל ליבנו שיש לנו, כמי ששירתו בצבא, אבל קודם כל כאזרחים ואזרחיות, יש לנו אחריות על מה שקורה שם. אנחנו בחרנו לשבור שתיקה ולקחת אחריות על הדבר הזה, ואנחנו מצפים מהחברה שסובבת אותנו, מהחברים שלנו, מהמשפחה שלנו, לכל הפחות להכיר וללמוד את הדבר הזה ולראות מה המציאות הזאת שיצרנו ושאליה אנחנו בעצם שולחים עוד ועוד אנשים מאיתנו לתחזק את הדבר הזה. מה שאנחנו עושים היום, הערב הזה, הוא בעצם חלק מפרויקט שאנחנו עובדים עליו מזה זמן, שנותן במה, נותן הזדמנות להשמיע קול ולספר את אותו סיפור של הכיבוש למי שאנחנו פחות רגילים לשמוע בתוך השיח הזה. לנשים, לחיילות. אנחנו בדרך כלל, יש משהו שנשמע קצת מנותק, כאילו, השטחים זה לא, זה לוחמים, זה גברים, ומה שאנחנו בעצם רואים מתוך לא מעט חיילות שבאו ודיברו איתנו, זה שבעצם המציאות הזאת היא לא רק של גברים, היא של כל מי שהיה שם, כל מי שהיה שם חווה אותה, כל מי שהיה שם היה שותף בהפעלה של הדבר הזה. ואולי היום בעצם, בפעם הראשונה, אנחנו נותנים את הבמה הזאת למי שהייתה שם. הבקשה היחידה או המטרה בעצם של הערב הזה מבחינתנו היא פשוט להקשיב, לשמוע, ואחר כך אולי לנסות גם לחשוב על הדברים ביחד או כל אחד לבד, לשמוע סיפור שלא כל כך יוצא לנו לשמוע. מירב בטיטו הסכימה בהתנדבות לבוא ולהנחות את הערב הזה, ואנחנו מאוד מודים לה על זה, זהו, אני לא אגיד שיהיה לנו ערב מענה, כי מענה מאוד זה לא, אבל אני בטוחה שיהיה לנו ערב מעניין. ערב טוב. לפני שנתחיל, אני רוצה להציג את הבנות שיושבות כאן לידי. זאת ענבר מיכלזון טרורי, אנחנו תכף נכיר את כולן קצת יותר לעומק. עדי מזור, גיל הלל וחנה שמיד. כל אחת מהן שרתה במעגל קרוב יותר או מעגל קרוב פחות למחסומים, למעברים, תקראו להם איך שאתם רוצים. אנחנו נשמע מהן הערב מה המשמעות של הדבר הזה.
אנחנו ארגון שוברים שתיקה, ואני חושבת שעם ישראל כולו מציין 46 שנות כיבוש, שבתוכן יש כמה עשרות שנים של התמודדות עם הדבר הזה שקוראים לו מחסומים. אתם יודעים, לא מדובר בשערי רחמים, מדובר בשערים להרבה מאוד כאב, להרבה מאוד סבל, דורסנות, שאנחנו כרגע לא רואים אותם מגיעים אל קיצם. מדובר בסוג של רכבת הרים, אתם יודעים, במהלך 46 השנים האלו היו כל מיני תקופות, היו תקופות טובות ותקופות טובות פחות, אבל החיילים שלנו, הילדים שלנו, אנחנו, אני לגמרי יכולה להגיד, הילדים שלנו, הבן שלי מתגייס אותו, וכן, הוא כנראה יגיע לאחד המחסומים האלו. כמו שזה נראה עכשיו, כולנו נמצאים שם, רק שאנחנו לא כולם יודעים שאנחנו נמצאים שם, לא כולנו יודעים עד כמה זה משפיע עלינו כעם, כחברה. ויכול להיות שלפעמים לשבת ולהקשיב לשגרה, איך נראית שגרה במחסום, איך נראות התמודדויות יומיומיות, יכול מאוד להיות שאלו הדברים שיפילו לנו את האסימון סוף סוף אולי, ואנחנו גם נצליח להבין מה זה עושה לנו. טוב, הבטחתי לכם שנכיר אותן, אז בואו נתחיל באמת, כל אחת תציג את עצמה, גם מתי היא שרתה, אתם יודעים, לעיתוי יש משמעות, כיוון שכמו שאמרתי בהתחלה, המציאות, גם הפוליטית וגם המציאות בשטח, מכתיבה כל פעם תנאים אחרים, לפעמים קשים יותר, לפעמים קשים פחות, הדברים משפיעים כל הזמן. כל אחת תספר קצת על אחד היא שרתה באיזו תקופה ובאיזה תפקיד. בבקשה, ענבר. שלום. אז אני התגייסתי לכסמבת צדחיר, שזה אומר בעצם עובדת בחדר מצב, חדר מלחמה, וחיר זה אומר שאני אמורה להיות ב... מקומות שהם או על הגבול או מחוץ לגבולות. והוצבתי בצפון רצועת עזה, במחסום ארז, שהיום הוא כבר פרטי, הוא כבר לא בידי הצבא. זהו, התגייסתי בשנת 2000, שזה בדיוק היה, זה היה תחילתה של האינתיפאדה השנייה. היה הרבה אירועים, הרבה דברים קרו אז. עד כמה, זאת אומרת, בגלל שאתה התסמבטית ולא היית פיזית שם, עד כמה בכלל ידעת מה קורה שם, כמה מהר התוודעת למציאות שם? זה שהייתי סמבטית זה אומר שהייתי ממש שם, לא ליד, כי להיות סמבטית ברוך סומרת זה אומר לראות את הגבול לידך, להיות הרבה פעמים למטה במחסום כדי להכיר אותו מקרוב, ובגדול דווקא את הבן אדם שנותן את ההוראות לעכב את מי שמעכבים או... לעשות כל מיני דברים שצריך לעשות. את כאילו נותנת דווקא את הפקודות מהמפקדים שלך. אז אני מרגישה שהיה איזה מפקד אחד שהציבו אותי, שהוא אמר לי, את הולכת להיות הכי קרוב שיש לדבר האמיתי. זה משפט מפתח לנשים. שלום לכולם, שמי עדי מזור, אני בת 30, גרה כרגע בתל אביב. אני התחלתי את השירות הצבאי שלי בחיל האוויר בכלל, טכנאית ציוד בטיחות והצלה, מאוד השתעממתי ורציתי, אפרופו מה שענבר אמרה כרגע, באמת לגעת בדבר האמיתי, ועברתי בשנת 2003 לגדוד הקרקל, שירתתי שם עד שנת 2005, הגזרה שבעצם הפלוגה שלי הייתה בקלקיליה, מאוד קרוב לכפר סבא. אנחנו גם היינו הפלוגה הראשונה שהייתה בשטחים. הגזרה של קרקל בדרך כלל היא באזור הערבה, ובאמת גם אני זוכרת שהייתה התרגשות מאוד גדולה מזה שאנחנו הפלוגה הראשונה בשטחים. וזהו, ושם הייתי מספר חודשים, גם בשנת 2004 וגם בשנת 2005. אז ערב טוב, אני גילי מל. אני הגעתי בשנת 2001 עד 2003, את רוב השירות שלי עשיתי בחברון, ביחידה שנקראת סחלב.
זאת יחידה מעורבת של גברים ונשים של המשטרה הצבאית, היא יושבה באז בחברון. אני חושבת שהיום או שפירקו אותה שהיא עברה למעברים. גם אני שירתתי באזור ממש בשלהי האינתיפאדה השנייה, זה היה מאוד מאוד מורגש בשטח. מה הפרקטיקה של התפקיד שלך? תפרטי את זה רגע לפרוטות. כמה בבוקר, מה את צריכה לעשות? אז אני קודם כל אגיד שההגדרה המהותית של הפעולה שלי הייתה פיזור הפסדים, שהפסד זה הפרעות סדר, בין אם זה מהצד הפלסטיני ובין אם זה מהצד היהודי. בפועל שגרת החיים הייתה מחסומים, שמירות, אבטשים, ליגו עצורים. זה נראה לי, מספיק. חנה. היי, אני חנה. הייתי מש"קית ת"ש בגדוד נחשון. אז הם ישבו בקלקיליה וטול כרם. בשנה 2005-2006 הייתי שם 10 חודשים. ואז עזרתי את היחידה. אז איך מש"קית ת"ש, את יודעת, בכל זאת, לא סמבצית, לא לוחמת, איך מש"קית ת"ש נוגעת בדברים האלה, נוגעת במקום שבו יש מפגש בין חייל לבין אזרח פלסטיני? אני חושבת שהיא נוגעת בזה שקודם כל אני הייתי במפקדה, ובסוף מה שקורה בשטח לחיילים מגיע לתוך הבסיס שלי. סוג של עובדת סוציאלית ששומעת את הדברים אחרי שהם קרו, אחרי שהם מעובדים. כן, או את התוצאות של הדבר הזה, אם זה עצורים בתוך המפקדה, אם זה סיפורים של חיילים שהם מגיעים. כמה מהר נחשפת כמש"קית ת"ש חדשה, כמה מהר נחשפת למציאות שהחיילים שלך התמודדו איתם? ביום שהגעתי. ביום הראשון. מישהו הכין אותך אגב לזה? לא, אני הייתי צריכה כעיקרון, התפקיד שלי היה למלא טפסים, לבקש כסף. אז באותה מידה יכולת להיות מש"קית ת"ש בכל יחידה אחרת. מבחינת ההכנה הנפשית לקראת זה, בטח. לא, בקורס אף אחד לא דיבר איתי על מה שאני הולכת לראות ולשמוע. אוקיי, אז תודה. יש לנו פה כמה זוויות מעניינות שאני לא יודעת כמה הם ישלימו את המעגל כולו, אבל הם בהחלט יטילו אור מזוויות שונות על הדברים. בואו נדבר קצת על השגרה. אתם יודעים, גם היום כאזרחיות, אני זוכרת את עצמי כחיילת, יש שגרה. הצבא חי על שגרתו, מה שנקרא. אני מאוד אשמח אם כל אחת מכן תספר על השגרה שלה, תפרטו את זה לפרוטות כדי שנבין כמה מהר נשאבים לתוך המציאות הזאת, כמה מהר מבינים את החוקים, את הכללים, ואיך מה שנראה לכם אולי כחיילות חדשות, משהו חדש לגמרי, איך הוא מתחיל לזרום לכם בעורקים. אוקיי, אז בצבא שלי השגרה בעצם הייתה מחסום, מחסום ארץ, שזה מחסום מאוד מאוד גדול. היו עוברים בו בתקופות הטובות, ככה היו קוראים לזה, עשרות אלפי אנשים ביום. לא בדיוק ביום, הם מגיעים לפנות בוקר, בשלוש לפנות בוקר. התהליך של הבדיקה והמעבר וכולי בערך שעתיים, של ההמתנה, של הכניסה, של הבדיקות, תכף אני אפרט, ויוצאים בחמש בבוקר לעבוד בישראל. ויש להם בעצם אישורי כניסה של עבודה בישראל, הרבה לא חוזרים כי היציאה והכניסה היא כל כך קשה. ביום הראשון שהגעתי למחסום, אז לקחו אותי לסיור במחסום ארז. שצריך להבין, זה סוג של, מבחינת הצבא, זה משהו מאוד, שהוא מאוד מתפאר בו, כאילו מחסום גדול, כאילו שעוברים בו עשרות אלפי אנשים, כאילו מקום מאוד יעיל, לא כאילו, באמת מאוד יעיל ואפקטיבי, אבל בפועל, מקום חשוך, שזה נראה כמו מכלאות עכברים כזה, שיש דלת ענקית, ברזל בכניסה, שצועקים בערבית, פותחים את הדלת, צועקים, סליחה בעברית, פותחים את הדלת, רוב הדיבור ערבית עברית, צעקות, פותחים את הדלת, הפלסטינים רצים פנימה, ואז מתחילים לעבור כמה שלבים של בידוקים. להראות את האישור ולעבור בדיוק כאילו בבגדים. עכשיו זה יכול להיות לא נורא כמו שאנחנו עוברים בדיוק כשנכנסים לקניון, אבל זאת סיטואציה ש
איך אני אסביר? זה תמיד בלילה, זה תמיד בצעקות, זה תמיד בדיבור של השפלות, זה החייל עומד מולך ככה עם רובה. אולי בעצם גם אם אני הייתי נכנסת לקניון והיה עומד מולי ומול הבת שלי, חייל עם רובה בהכנס וצועק עליי פקודות, אולי בעצם זה לא היה, כאילו היה אפשר. אבל זו סיטואציה שאחרי שהייתי במחסום הייתי בהלם, לא יודעת יותר ממה. א', נראה לי גם, אני גדלתי בצפון, בקרמיאל, אנחנו לא כל כך מכירים פלסטינאים, בטח לא מעזה. אז אני חושבת שגם מזה הייתי בהלם, כאילו כל הזמן מדברים על פלסטינאים, פלסטינאים זה אויב, אתה מגיע וכל התודעה שלך נצבעת בזה שזה האויב הכי נורא. בסך הכל אנשים מאוד עניים, כאילו הייתי בהלם מזה. זאת אוכלוסייה הטרוגנית, הומוגנית, זאת אומרת גברים שיוצאים לעבודה, בעיקר גברים, נשים, או גם מבוגרים וילדים. לא. גברים, נשים היו יוצאות לעבוד באזור תעשייה, שזה היה מחסום שני, מגיל 12. בעיקר גברים, הם תמיד צריכים להיות מגיל מסוים, אחרת לא נותנים להם להיכנס לעבוד. ובעיקר אנשים באמת שרואים שהבגדים קרועים, והשקית עם הפיתה, וכאילו זה היה, אני חושבת שגם זה היה לי הלם. ובעיקר איך שמדברים, איך שמנהלים את כל... אלבר, איך את מתקשרת איתם? הרי את עשית בגרות בערבית? לא, אף אחד לא, זה יודעים את המילים שצריך כאילו לצעוק, אבל אני זוכרת שבאתי נגיד בסיור הראשון והיה שם כמה פלסטינאים יושבים עם פלננית על העיניים, כזה קשורים וקפוטים מאחורה. אז שאלתי את המפקד שלי, לא, הוא שאל קודם את החייל, למה שמת להם פלנלית על העיניים? כאילו לא מחויב, זה לא... חייבים. זאת אומרת, אני לא רוצה שילמדו את העבודה שלי. כאילו, אני לא רוצה שהם ילמדו את איך, לא יודעת מה הוא דמיין, שהם ילמדו ואז הם לא יודעת. אוקיי, אז תשים פלנלית, כאילו, זה לא היה משהו. אבל אני מחזירה אותך ליום הראשון. הפעם הראשונה שאת רואה את זה. זה היה. הרי היא לא דומה לפעמים האחרות, שאת כבר תראי את זה ותהיה רגילה לראות את זה ולהיות חלק מזה. הפעם הראשונה, החוויה הראשונית, עד כמה היא מפתיעה אותך? אני בכיתי חודש, שהגעתי למקום הנורא הזה. זה נורא, זה הרגשה שהגעת לחצר האחורית של מדינת ישראל. כי מה, היית בדיכאון כי התבאסת מהשירות? היית בדיכאון מלראות את האנשים? היית בדיכאון מהמשמעות של הדברים שאת הולכת לעשות? לא הייתי עם תודעה פוליטית של דיכאון מזה שאני הולכת להיות פיזית חיילת בעניין הזה. אז זה סתם לא כיף כזה. לא, זה מקום נורא כוחני, נורא אלים, נורא... זה גם כל מי שנמצא שם שונא להיות שם. זה החיילים, זה חיילים בודקי מעברים, וכולם שונאים להיות שם. כאילו, האווירה שם זה לא רוצים להיות פה בכלל. אוקיי, עוד משהו על השגרה, אז את מתחילה מוקדם מאוד בבוקר, את אומרת, מסתיימת עבורך מתי? כן, אז להיות סמבטית זה כאילו לבוא בבוקר, לראות מי נמצא כבר כמה שעות במחסום ומה עושים איתם. כמו שהמפקד שלי אמר לי, מינימום 12 שעות, לפני זה אל תטרידי אותי בכלל. נשים, לא נשים, זה לא משנה. ועבורך מתי היום מסתיים? זה משמרת של 8 שעות. 8 שעות. והכל רשום, יש יומן, יומן סמבטית, רושמים הכל, הכל, הכל. האמת שהיומנים האלה, אם היינו לוקחים אותם, זה היה מספיק. הכל רשום, אבל זה העבודה שלך, יש את האויב, הוא האויב. זהו, זה האנשים שאנחנו צריכים לעשות הכל כדי להגן על עצמנו בפניהם. וזה לא בן אדם, זה לא בן אדם, זה סוג של משהו אחר. עדי, קצת על השגרה שלך, וכן, קחי אותנו גם ליום הראשון, קחי אותנו לרגע שבו את מבינה את המשמעות של הדבר האמיתי שאליו רצית להגיע. אז כמו שאמרתי, אני הייתי, הפלוגה שאני הייתי בה של קרקל הייתה באזור קלקיליה, מחסום שנקרא מחסום הפירות, כשאני הגעתי אליו, כשהפלוגה שאני הייתי בה הגיעה לשם, זה היה מחסום עם איזה בטונדה קטנה כזאת ואיזה מגדל שמירה שעומד ליפול. היום אגב זה ממש טרמינל, ממש כאילו עם באמת הרבה כסף הושקע במקום הזה כדי לשפר אותו, אם נקרא לזה ככה. אבל כשאת היית? כשאני הגעתי לשם, כמו שאמרתי, אנחנו היינו הפלוגה הראשונה בשטחים, הייתה התרגשות מאוד גדולה. בגלל שזה היה קו ראשון, הכוונה התעסוקה המבצעית הראשונה של הפלוגה אי פעם,
פשוט איישנו כל עמדה אפשרית, גם בתוך הבסיס, גם חסמים שנמצאים מסביב, גם את המחסום, גם יזומות, שזה בעצם פעילויות שהוגים יום לפני, כי יש התראה או משהו בסגנון. זאת אומרת, עשינו, באמת, היינו עושים 8-8 מחסום, כלומר, 8 שעות מחסום, 8 שעות מנוחה, ובזמן של המנוחה, אז היינו מנקשים עשבים. הזמן לחשוב על הדברים לא היה, אוקיי? כלומר, אם היה לנו את הזמן מנוחה, כביכול, לחשוב, רגע, מה אני עושה פה, מה הולך פה, מה... אין את הזמן הזה. כל מה שאתה רוצה בתור חייל, זה פשוט לחזור לבסיס אחרי המשימה, ללכת לאכול, ללכת להתקלח, ללכת לישון. ואז לחזור. ולחזור, גם אצלכם המשמרות הם 8 שעות? היו משמרות של יותר, 8 שעות זה היה בדרך כלל המשמרת. מה היחס בין הבנים לבנות? כמה בנות הייתם? היו בגדוד הקרקל, אני לא יכולה להגיד לך בדיוק מספר, אבל בגדוד הקרקל יש יותר בנות מאשר בנים. זה כן. אוקיי, גיל, שגרה, השגרה שלך. השגרה שלי. יש בכלל שגרה במקום כזה כאוטי, שכל יום מגיעים אנשים אחרים? יש בעיקר שגרה במקום כזה כאוטי. אוקיי. אבל השגרה שלי, כמו שנאמר כאן, הייתה בעיקר 8-8 שעות שמירה, בעיקר בעמדות, או מחסום שטח שזה היה בעיפול 160, שזאת עמדה, בלב מרכז העיר חברון. או עמדות שמקיפות את הבסיס שבו היינו. מה נחשב להכי הכי מבאס משלל האופציות שהצעת לנו כאן? מזג האוויר. כן, אבל מבחינת העמדות. בכולן הייתה את אותו, אולי שמגיעים עליה פחות, אבל בכולן היה בערך את אותם התנאים. וענבר שדיברה מקודם על אווירה כללית של אומללות ואיזה מין תחושה של אנרגיות מאוד מאוד נמוכות ולא נעימות, את מתחברת לזה? זה גם היה אצלכם או שהיה בקרב החיילים המשרתים? וואו. אפשר היה בערב לשמוע מוזיקה מהחדרים? לא, תראי, השגרה היא שגרה. 8-8 שעות שמירה ו8 שעות מנוחה, ובדרך כלל זה היה פחות 8 שעות, ובתוך 8 שעות הזה אני צריכה להספיק מקלחת, ארוחת ערב, טלפון לאימא, כמה שעות שינה, לעשות קצת עבודות רס"ר ולחזור חזרה לעמדת שמירה, בין אם זה לילה, בין אם זה בוקר, בין אם זה צהריים. מתיש. בתוך כל השגרה הזאת אתה מגיע למצב של שחיקה, והשחיקה היא תוך 3 ימים, גג 4 ימים, אתה כבר לא יכול לראות את זה יותר. החיילים הוותיקים שאת פוגשת כשאת מגיעה, מה... לא, נדבר על הוותיקות, מה פתאום, חיילים ותיקים לא עושים את זה. זה לא, אצלנו בפלוגה זה היה צעירים. המחזורים הצעירים יותר הם אלה שתוכנים שמירות, או תוכנים כביכול לעבודה. הוותיקים, ראיתי אותם לרוב על הטלוויזיה, במועדון. זה בערך הייתה... כן, אבל אני רציתי להגיד רגע משהו, שאלת אותנו על הנושא של הפעם הראשונה בשטח. אז אני רוצה לספר את הסיטואציה על הפעם הראשונה שלי בשטח. וואי, אני חייבת להגיד שכיסא את זה, מה זה לא נוח, תסתכלו. אני יכולה לעמוד. כן, לא נוח פשוט את זה. תראי, אני התגייסתי למשטרה הצבאית, ונורא רציתי להגיע ליחידה של תחלף, זאת יחידת לוחמה כביכול, וזה היה מבחינתי גאווה מאוד גדולה. והגעתי לשם אחרי חודשיים של אימונים. יום יומיים אחרי שהגעתי, קיבלתי צ'ופר מהמפקדים שלי, ונשלחתי לשטח עם הוותיקים. דול משמעותו סיור רגלי. יצאנו לדול באמצע הקסבה בחברון. קסבה זה החלק, הוא בשטח ישראל, אבל מותר רק לפלסטינים ללכת שם. ונכנסנו לתוך הקסבה שבעצם מקיפה את כל התנחלות אברהם אבינו. ואנחנו נכנסים, ואני כולי מלאת גאווה. בחיי, ואנחנו נכנסים, אני אומר, אפרופו המקום האמיתי, זה המקום האמיתי, אני ראיתי אותו, אני חווה אותו, באמת הרגשתי גאווה, ונעים סביבנו פלסטינים. אני רוצה רגע לציין פה, בשגרת חיים שלי לא היו פלסטינים ולא היו פלסטיניות, היה מחבל ומחבלת. זהו, כאילו, זה מה שראיתי, אי אפשר לראות כי מה, זה מה שקראת בעיתונים לפני שהתגייסת, או כי זה מה שתודרך כשהגעת וזו הייתה אווירה ב... לא, זה התודרך, מה זאת אומרת, הם צריכים לפחד ממני, אחרת איך ננהל שגרת כיבוש? איך ננהל שגרה של שגרה צבאית? כאילו, תחשבי מספרים... הביטוי שגרת כיבוש הוא ביטוי שלך. זאת אומרת, זה לא משהו שמישהו אמר לך ביום הראשון במחסום. לא, לא. אוקיי, בסדר, רציתי לוודא, רציתי להיות בטוחה. אין כיבוש,
כן, אבל רגע, אני רוצה, אני אספר תכף על הנושא הזה, אבל אני רוצה לסיים את, את הסיפור שלי, כי אנחנו, תחשבו, כמה היינו שישה, יש חמישה גברים ואני, ואנחנו הולכים בתוך הקסבאי, כמובן נשק בהכנס, נשק בהכנס אומר מחסנית בתוך הנשק, דרוכים לירי, ואז המפקד שלי לוקח את אחד הפלסטינים שעבר בקסבה, שולף אותו בצורה כזאת, מעיף אותו על איזה סמטה, אומר לנו, תשמרו, הוא פשוט פוצץ את המכות. ברמה כזאת, ואני כאילו מתחילה לשאול את החבר'ה, רגע, אנחנו יודעים על המידע מודיעיני, אתה בשקט, אתה חשבתי לי. ואומרים לי, אילה, סתמי את הפה. ואני אחרי זה אמרתי, ואני אגש לאט לאט, המפקד שלי, תגיד, המפקד, אתה יודע עליו משהו שאני לא יודעת עליו, לא סיפרתי עליו משהו, אילה, סתמי את הפה. אנחנו מסיימים את הפטרול הזה, את הדול, אנחנו יוצאים אחרי נהדה. המפקד, אתה חייב להסביר לי, למה עשית את זה? כי הוא פרקת לו את המכות, הבחור היה, אפילו לא בחור, היה זקן, נראה כזה, עם הכלא לך, מה עשית? מה העניין? כאילו, תסביר לי מה העניין בזה. הוא אמר לי דבר כזה, אמר לי, אילל, צריכה להבין, זה או אני או הוא, וזה אני רוצה לחיות, ואני רוצה לחזור הביתה, נקודה. והדבר השני, מי שצריך לסתור, שהוא צריך פחד ממך, כאילו מה דברת, את פה שולטת, הוא צריך פחד ממך, ככה מפחידים אותם. כי אחר כך הוא ייקח איזה חומר נפץ ויתפוצץ לך בתל אביב, זה השגרה. השיעור הזה הראשון שאת מקבלת מלווה אותך לאורך השירות? רואים, לא? מלווה אותי עד היום. זאת אומרת, זה משהו שמהדהד לך בפעמים הבאות שתראי... הוא מהדהד כל הזמן והוא לא הולך, אבל זה ממש חשוב לי להגיד שזאת השגרה, השגרה היא... שליטה צבאית עושים באמצעות פחד, תחושת נרדפות בקרב האוכלוסייה המקומית. שוב, את מתרגמת את זה עכשיו בניתוח שלך, או שהיה מין תדריך של... לא, אני מתרגמת את זה עכשיו בניתוח שלי. היום רק אני חייבת להגיד שהרבה מושגים, למשל בוא ניקח כדור גומי. אני השתמשנו בעמדה בכדור גומי כל הזמן, הרי הלם, רימון הלם. רק לאחרונה, בשנה האחרונה, הבנתי מה זה כדור גומי. זה כדור ברזל מוצק מעליו גומי ואותו יורים, זאת אומרת כדור לכל דבר. ברזל בפנים, מסביב עליו יש גומי, ואתה יורה אותו כי גומי זה כלום, זה לא הורג. אז אתה יכול לראות אותו בפיזור ההפגנות. וזה מה שעשיתי, והיום אני קולטת כאילו מה זה כדור גומי. זאת אומרת, הפער הזה בין המושגים שאני יודעת היום למה שעשינו, לפקודות שעשינו, לתרגילים שקיבלנו, הוא גם לא ידעתי איך קוראים להם בשם. שאתה יודעת איך מבצעים אותם, כי זה מה שלימדו אותי. תודה גיל. חנה, לשגרה שלך, את כבר הספקת להגיד לנו מקודם שכבר ביום הראשון הגיעו אלייך הריקושטים מהחוויה של החיילים, מהעבודה שלהם. איזה חיילים את פוגשת? לא, קודם כל החיילים כמעט ולא דיברו איתי על מה שקרה בשטח. היה שתיקה מוחלטת ביניהם, הם דיברו... כי זה נון אישו, כי ברור, כולם עושים את זה, או כי זאת הדרך להתמודד? לא, כי כשהם דיברו על זה, זה היה כל כך רגיל, כשהם דיברו על זה כדרך אגב, אז כשהם פוגשים את המשל כיתה, שהם מדברים על מה קורה לאמא, מה קורה לאח, אבל את הסיפורים המחסומים, את הסיפורים המבצעים, אני שומעת כי אני שם. אם זה בחמל שאני ישנה בו, אם זה בזה, אני יכולה להגיד לך מה... אין לי חוויה ראשונית אחת, כי אני לא נכנסתי ישר לתפקיד קרבי שדורש ממני ביום יום לעשות זה, אבל אני כן יכולה להגיד לך שהפעם הראשונה שראיתי עצור בתוך ליד המשרד שלי היה שוק טוטלי, הפעם הראשונה שניסיתי לתת לו מים וצעקו עליי על זה היה... מה זאת אומרת, מה זה ניסיתי לתת לו מים? את באה עם כוס מים לעצור, ומה קורה? לא, אפילו לא לקחתי כוס מים, הרגשתי אליו, כי לא זה, שאלתי, אפשר לתת מים, מה הם עושים פה? וקיבלתי תגובות מאוד... אחר כך המשכת להציע מים, המשכת לשאול, מתי זה... לא, מאוד מהר מגיעים לשלב של... כמה מהר, חנה? יומיים, שלושה, ארבעה... בשבוע הראשון את כבר... מתחילה לשתוק ומתחילה לא לקבל את זה, אבל להיכנס לתודעה שזאת השגרה שלך. אבל הפעמים הראשונות שלי היו כמה פעמים ראשונות. הייתה הפעם הראשונה שסיפרו לי למה הם מסתובבים עם הזיכונים והעבדים האלה כל הזמן איתם, כי הרי בתירונות של משק יוטש, הפלנליטי בשביל לנקות הנשק, אז הייתי אומרת להם, מה, אתם מנקים את הנשק כל היום, כל הזמן? והיו מסבירים לי איך הם עוצרים פלסטינאים במחסום. או שהסבירו לי מה זה הרבוש, אני לא ידעתי מה זה הרבוש, ואז הם הסבירו לי את השילוב מילים, וכל, כן, יש לי מפתע, סליחה, לא גדלתי פה,
אז, אז, אז בעצם הנחיתה הזאת אצלי הייתה של עוד משהו שאני... אז דווקא עוד איך אני רוצה לשאול באמת, את אומרת שזה לא היה טבעי לחיילים בכלל להתייחס לזה כנושא או לדבר על זה, אבל זה מגיע מתישהו? את לומדת באיזשהו שלב של התפקיד שלך גם לשאול את השאלות שהולכות למקומות האלה, או שאת ממשיכה לא לגעת בזה? אני... קודם כל, משל, זה גדוד שיש בו המון בעיות תש, המון. והייתי כל הזמן עסוקה, להוא אמא נפטרה פתאום, ולהוא אבא שור אותו, ולהוא זה. כן. ולא, ובכלל גם במפגשים עם המפקדים שלהם, כשמדברים על חייל חייל, אין דיבור על אוקיי, מה הוא חבר ומעצר את זה. זאת אומרת, הפיל שעומד באמצע החדר לא קיים. לא, הוא קיים רק בשיחות אגב כאלה של השגרה, של מה היה אתמול במעצר, אבל לא, לא כמשהו מיוחד שצריך להתייעץ איתו ממשק. אוקיי. בואו נדבר קצת על שעמום. אתם יודעים, אני כאימא לחמישה יודעת להגיד לכם שהשעמום הוא אבי כל חטאת. אבל אני רוצה לדבר על, על השעמום בהקשר באמת של... גם מהצד של החיילים, אבל גם מהצד של הפלסטינאים, שברור שהם לא משועממים, אבל למרבה הצער הם אמורים לחכות שעות על גבי שעות, תכף גם ניגע בזה. לאן זה לוקח את החיילים השיעמום? לאן זה מביא אותם? כמה רחוק זה זורק אותם? אני לא, דווקא השעמום, אני לא יודעת אם הייתי מגדירה, כאילו לא, זה לא היה התמה המרכזית אצלי, כי היה אירועים כל הזמן, היה מחבלים, היה... אני דווקא רוצה שתספרי אם את יכולה על צ'ופר שקיבלתם, על טיול ברכב של המפקד. נכון, היה מין צ'ופר כזה לקחת את החבר'ה לסיור, אתם הגעתם ל... כן, אז באמת יש כל הזמן צ'ופרים בצבא, אם את חיילת טובה, אז למשל, אז כל פעם לוקחים אותך לשטח. אז היה ערב אחד, זה קצת סיפור דומה לזה של גיל, אבל הכיבוש פשוט דומה. אז ערב אחד, כן, ואני הייתי בעזה והייתה בחברון. ערב אחד המפקד שלי, שמאוד אהבתי אותו ומאוד הערכתי אותו, הוא אמר לי, בוא ניקח אותך לסיבוב כזה בלילה, בשמרת לילה, באזור תעשייה. אזור תעשייה זה אומר, מדינת ישראל אישרה שטח מסוים שהמפעלים שיוקמו שם יוכלסו רק על ידי פלסטינאים, שהם יכנסו ויצאו. אז הסתובבנו שם, זה היה כמו להסתובב במערב הפרוע עם הג'יפ והחרקות והדלת פתוחה מאחורה. אני שירתתי בתוך הילד צהל, אבל המפקדים שלי והפלוגות שאישו את המקום היו בודקי מעברים ומגב. אז המפקד שלי היה מגבניק והחייל שהיה לידי בג'יפ היו שני חיילים והחייל היה מגבניק, הם היו מגב ומגב. בכל מקרה, אז נסענו ככה ברחובות זה ואז היו כמה פלסטינאים שעמדו ככה ליד הכביש, כזה על המדרכה, יצאו מהמפעל להפסקה או משהו, אז אנחנו נוסעים, ואז החייל שלידי אומר, בוא נא, הוא עשה לי אצבע משולשת. כאילו לא אמר אצבע משולשת, לי זה נזכר ככה, הוא עשה לי ככה. אז המפקד שלי אמר, אתה בטוח? אמר לו, בטוח? כאילו הג'יפ פתוח מאחורה, הדלתות פתוחות, וכאילו שנסענו עשה לו ככה. זה מה שהחייל אמר. והמפקד אמר לו, אתה בטוח? אמר לו, אני בטוח. אז הוא אמר לנהג, תעשה פרסה. וככה באמצע הכביש, כאילו אנחנו, אין, זה לא כביש, זה מין כזה חצי כביש, חצי אפר, מסתובבים, מגיעים לבן אדם הזה, הבן אדם כאילו איש בן 40 כזה, שוב, אני, כאילו זה הדבר שכל הזמן בלט לי, כאילו בבגדים, בזה, זה משהו אחר. אז בלי לדבר הרבה, המפקד שלי היה דרוזי והוא דיבר ערבית שוטף ובלי לדבר הרבה, תפס אותו כמו, אותה תנועה כמו גיל, זה פשוט יש את זה ככה כל הזמן בשטחים. ככה תפס אותו, כן, תפס אותו, הצמיד אותו לג'יפ וצרח אליו משהו בערבית. ואז משהו, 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 בסוף לקח ממנו, שחרר אותו, אמר לו תביא לי זה, את התסריך.
עכשיו, תסריך, צריך להבין. אמרתי ש... הוא הסביר מה הפרוצדורה עד שמקבלים. כן, אמרתי שהם עניים, אז העבודה בישראל זה מים לבן אדם צמא. הם עומדים בתור ימים ב-DCO, שזה משרד, משרד שהוא אחראי להנפיק את האישורים, זה משרד ישראלי שנמצא בגבול, והם עומדים שם שעות להשיג את האישורים האלה. וזה כל פעם אישור ל-X זמן לעבוד בישראל, אז הוא לוקח את זה, את התסריך היקר הזה, אל כך. וזה, ונסענו, ואני כאילו מסתכלת אחורה ואני רואה את האיש הזה עומד במבט של כאילו, אלוהים, באמת, המבט זה מה שנשאר איתי כל השנים האלה, מבט של, של אתה כאילו, לא יודעת מאיפה להגיד כמה כעס וכמה זעם וכמה, העיניים שלו יצאו מהחורים תכף. הלכנו למגן 12, שזה העמדת בידוק, והוא נתן את התסריך למפקד המעבר, אמר לו, הוא לא נכנס. עכשיו, אני כמו גיל, הולכת למפקד, ואני אומרת לו, רגע, מה קורה עכשיו עם הבן אדם הזה? כאילו, למה הוא עכשיו לא ייכנס? כאילו, כמה זמן? מה? אני לא זוכרת בדיוק את התשובה של המפקד, אבל כאילו, זה מאוד דומה. התפיסה אסטרטגית, כאילו, אסטרטגית, אנחנו מעט, הם הרבה, אנחנו צריכים לשלוט פה ושולטים רק בכוח. רק להבין את הסיפור, הוא לקח לו את אישור העבודה לכמה זמן. אז כאילו זה מין תקופות כאלה, אז כאילו לפחות לחצי שנה הוא לא יוכל להיכנס לעבודה. זאת אומרת, סיפור שמתחיל בטיול, עובר דרך אצבע משולשת ומסתיים בשלילת רישיון העבודה, זה פחות או יותר. כן, ואני חושבת שמה שהפתיע אותי יותר מכל, זה השרירותיות. שרירותיות. זאת אומרת, אנחנו רגילים לעולם, יש חוקים, יש סדר, יש בעבודה, וזה, יש דברים, זה לא, וזה בן אדם, המפקד שלי היה בן אדם מאוד, זאת אומרת, אני יכולה לספר סיפור אחר שהתעללו בילד פלסטיני בכל ה... אנחנו נעשה תכף עוד סבב, אבל אפרופו שיעמום ואפרופו הדברים שקורים אפילו בלי איזושהי תוכנית מוקדמת. אז רציתי להגיד באמת שלגבי מה ששאלת על השיעמום, אני גם בסיפור של ענבר כאן, אם תשימו לב, כל העניין הזה עם האצבע משולשת, זה מין, הרבה פעמים לדמיין דברים או להמציא דברים כדי להפיג את השיעמום. וזה בדיוק מה שאני הרגשתי מהסיפור של ענבר, ואני רוצה גם לשקף אתכם בסיפור שלי שממש קשור לזה לשיעמום. כמו שאמרתי לכם, בקלקיליה יש, אם אתם יודעים או לא יודעים, יש גדר ויש חומה, אוקיי? שבעצם בצד, יש את הצד הפלסטיני, יש גדר או חומה ואת הצד הישראלי. והפלוגה שלי, אחד מהמשימות שלנו היו לעשות ציורים בהמר מסביב לגדר, לבדוק שהכל בסדר וכולי. וזה היה, כמו שגם אמרנו כאן, השגרה מאוד מאוד שוחקת. כלומר, עושים כל הזמן אותו דבר ולא קורה שום דבר. והרבה פעמים רוצים שיקרה משהו כדי שיהיה מעניין, כדי שיהיה אקשן, כדי להתעורר. אני זוכרת פעם אחת שהייתי בסיור רגיל על הגדר, והמפקד שלנו, מפקד הסיור, אמר, טוב, בוא נזרוק רימון הלם. רימון הלם זה רימון שהוא עושה המון רעש, הוא בעיקר בשביל להטיל אימה, אפשר לקרוא לזה, זה נורא מפחיד הרעש שלו. טוב, אבל כדי לזרוק רימון הלם צריך אישור מהחמל, מהמפקדה, וצריך שיקרה משהו כדי לזרוק רימון הלם. אז הוא פשוט מאוד לקח את הקשר, אמר, יש פה כמה ילדים שזורקים אבנים מעבר לחומה, יש לנו א', אישור להלם, כן, יש לך אישור להלם, פשוט בלי יותר מדי שאלות. אין ילדים מעבר לחומה. אין שום אין ילדים, אבנים, שום אין. ילדים מעבר לחומה. החומה הייתה מאוד גבוהה, אני וחברה שלי פשוט קפצנו על המכסה מנוע של ההמר, כל אחת לקחה רימון הלם, ופשוט הוצאנו את הנצרה, ובו זמנית זרקנו שני רימוני הלם מעבר לחומה. מיותר לציין שהיה פיצוץ מטורף, זה באמת רעש מאוד מאוד כמה גבוה. כמה קרוב לחומה יש בתים? זה ממש, יש גם שדות שצמודים ממש לחומה, וגם בתים. אני באופן אישי, אחרי שזרקנו את הרימון, ראיתי חקלאי שעובד בשדה שפשוט נבהל, הוא קפץ וכל כך נבהל מהרעש,
איזה אישה אחת גם ראיתי אותה פשוט מאוד פתחה את הדלת של הבית והסתכלה כאילו מה קורה, הם כל כך נבהלו מה... עדי ואתם הצחקתם, זהו, שנייה, זה בדיוק מה שאני באה לספר. פשוט מאוד, אני הייתי באותו רגע מאוד גאה בעצמי, הסתכלתי על הנצרה ואמרתי, וואו, זה הרימון הלם הראשון שזרקתי בשירות שלי, זאת תהיה מזכרת מאוד נחמדה. ירדתי מההמר, נכנסתי להמר החזרה, המשכנו בסיור, שוב הסתכלתי על הנצרה ואני לא יודעת איך, אבל פשוט, לא יודעת, פתאום נזכרתי במבט הזה של הפלסטינים מעבר לחומה שכך נבלו על כלום, בעצם לא קרה שום דבר, והתמלאתי תחושת אשם מאוד גדולה, ממש בשנייה, מרגע של גאווה מאוד גדולה לרגע של אשמה מאוד גדולה. פשוט מאוד לקחתי את הנצרה, זרקתי אותה מהחלון ואמרתי, זו פעם אחרונה שאני עושה דבר כזה. אז זה בעצם שיעמום, אפרופו שיעמום. תודה רבה, גיל. שיעמום היה כל הזמן, והרצון להפיג אותו היה תמידי, ובאחד הפעמים שהייתי, זה בעמדת 160 שנמצאת במרכז העיר חברון, ממש יושבת על הציר, על הרחוב, עם הבתים. אחרי כמה זמן שאת כבר בשירות, מה שנראה פעיל? זאת השוגה, לא יודעת. כאילו, אני לא יכולה להגיד לך בדיוק, אבל... בערך. הרבה, מעט, חדשה, ותיקה? לא יודעת להגיד לך, באמצע נראה, שזה לא באמצע, נראה לי, אבל זה גם לא כל כך כזה רלוונטי שהוא נמצא תמיד, בין אם אני צעירה, בין אם אני ותיקה. אבל אנחנו היינו שם, היה שעת לילה די מאוחרת, ואני יושבת עם הפרטנר שהיה איתי, ואנחנו אומרים, יאו, מה נעשה, יש לנו 8 שעות שמירה, רבק. עכשיו תבינו, זה לא עירת, זה לא תל אביב. כן, חשוך אימה, אני והוא לבד, כאילו, בשום מקום, אין אפילו כלב או חתולה, זה אני והוא נטו. והשקט די מפחיד. ואנחנו עומדים שם ואנחנו מתחילים לדבר, וזה טוב מה אנחנו עושים, יש לנו 8 שעות, יאללה, בוא נכנס לבית. אז אנחנו לוקחים את כל הציוד שלנו, עוברים עוד סמטה אחת ליד, אני אומרת לכם, 2 בלילה, דופקים בטירוף על איזה בית ליד, פותחים לנו זוג אישה וגבר, לבושים בפיג'מות, לא מבינים מה אנחנו עושים להם בבית, מה אתם רוצים מאיתנו? זה שלדי אמר לו, זוז, אנחנו נכנסים, אנחנו נעשה קצת בלגן, מעבירים איזה שעה ככה של השמירה, עושים להם קצת, מכניסים אותם, שדופקים אותם קצת לפינת החדר, עושים שם קצת בלגן, הם מסתכלים על דברים והיוצאים. העברתי שעה של השמירה ועוד איזה 8 שעות של שיחה על הדבר הזה. העברתי אחלה שמירה. איך הזוג הזה במהלך הביקור, ביקור הפתע, ומה הם עושים? הם מנסים לדבר איתכם, מנסים להבין למעשה, מה האינטראקציה שלכם איתם? אני אזכיר שוב את מה שאמרתי, מבחינתי זאת מחבל ומחבלת. הבנתי, אבל עדיין, קחי אותי רגע לבית. אז אני מנסה להסביר, מתוך החשיבה הזאת של אני זאת ששולטת וזה השטח שלי לא שלהם, לא ראיתי אותם בכלל, לא עניין אותי, לא זוכרת את זה בזיכרון שלי בכלל. השאלה הראשונה, נגיד, ששאלו אותי על, אפרופו על איך זה לראות אזרחים, מי האזרחים? הם בכלל לא אזרחים, הם מחבלים ומחבלות, נקודה, אין, כאילו, לא מעניין אותי, לא רואה, לא ילדים, לא מבחינה ביניהם, הם אותו דבר, לא זוכרת בסיטואציה הזאת, בחוויה הזאת, את התגובה שלהם, ובינינו, גם לא עניין אותי. המטרה שלי הייתה, הדבר היחיד שהיה לי בראש, זה איך אני מעבירה את השמירה שלי. ושוב אני יוצאת מנקודת המבט, אני צריכה שהם יפחדו ממני, ובמקום הזה הכל קשר. תודה, חנה. אני שמעתי לא מעט סיפורים כאלה. אז הם סיפרו לך בסוף. הם דיברו איתך בסוף על זה. לא בתור מה שהכיתה של מישהי שיושבת שם, וזה בסדר לדבר על זה בפתיחות וברגיל. אפשר לשמוע שיחות כאלה היום גם באוטובוסים ברגיל. טוב, אז בואו ניגע בדבר עצמו, קצת... סיפרנו על, על השגרה ועל המפגש הראשון. בסופו של דבר אתם עומדות מול פלסטינאי, מול פלסטינאית, והייתי רוצה שתספר לנו עכשיו באמת על דברים שקורים, על הדינמיקה ביניכם. עד לאן זה מגיע? מאוד מאוד חשוב גם, אני חושבת, להתייחס לכל העניין הזה ש... למעשה אנחנו מדברות על מרחב צבאי, אמורות להיות פקודות, אמורים להיות גבולות ברורים.
האם היו כאלה, או שמה המציאות בשטח הכתיב הדברים אחרים? אז כמו שאמרתי, מציאות של להתמודד עם בני אדם זה לא לבנון ושטחים פתוחים, זה שטחים, זה אומר, השטחים, עזה וגם שמות, זה אומר בני אדם, אז המציאות היא לא צפויה, אז יש כללים בגדול, אבל הם משתנים מאוד מאוד, כי יש כל הזמן סיטואציות אנשיות כל הזמן שקורות, אז אני זוכרת למשל שהייתי בהלם מזה שהגיע מפקד אחר והשתנו ההוראות פתיחה באש, הייתי בטוחה שזה, זה אם כבר יש משהו אחד לפחות שנשמר, ברזל זה זה, למרות שעכשיו שסיפרו על זה שלא יש שם ילדים, אני מתחילה לחשוד בכל החיילים שהיו עולים מולי בחמל ואומרים לי יש כאן כמה ילדים, אנחנו יכולים לזרוק לימון עשן, יכול להיות, עכשיו אני מתחילה לחשוד בהם, כי אני בחמל, לא ראיתי אותם, הייתי נותנת אישור או לא. אבל הוראות פתיחה באש למשל, שזה משהו מאוד מובנה, זה מגיע מהרמטכ"ל, יורד מהחטיבה, זה כאילו ממש מסודר, אז הייתי בהלם מזה שכשמגיע מפקד אחר והגישה שלו היא אחרת, הגיע, היה לנו חילופי מפקדים, הגישה שלו היא יותר התקפית, יותר להיכנס, יותר, אז לא רק הוראות פתיחה באש השתנו והיו יותר קלות על ההדק, אלא גם הגבול השתנה, שזה אני בכלל, שכאילו הלכנו קדימה, הייתי, כל הזמן אמרו לי בשירות, זה בהסכמי משהו, זה הציר, פה זה, כן, פה זה הגבול, כן, זה הגבול, זה, זה אסור לעבור, והגיע מפקד חדש, וזה זז קדימה, ולא הבנתי, כאילו, לא היינו, זה אסור, זה היה הסכמים, ממשלה, כל הזמן אמרו ממשלה והסכמים, אז זה כאילו ברמה של המפקדים ושל הזה, וברמה של החיילים, אני חושבת, אני לא חושבת, אני יודעת שהרבה מאוד מונח על על החייל ועליי, ולא שהמפקדים הממפאים היו, כן, ילדים בני 20, אבל הרבה מאוד מונח על הכתפיים, זאת אומרת, זה לנהל את היום-יום כשצריך למצוא, נתן דוגמה למשל, הייתי ביום שבת במשמרת שבת, שדרך אגב כן היה הרבה שימון בה, אז אני לא יודעת למה אמרתי שלא היה יום שבת, היה משמרת הכי משעממת, לא יודעת, אני כבר מבוגרת, עברו הרבה שנים. אז יום שבת, משמרות הכי משעממות, אז היה מפקד טנק כשאמר, יש כאן ילדים שזורקים אבנים. וזה נורא הצבן אותו, והוא כל הזמן, עכשיו אנחנו אמרנו בהתחלה, בסדר, אין מה לעשות, להתעלם, הוא מפקד טנק, מה, זה לא אפילו חייל שאולי כדורי גומי או אחד מהדברים, כאילו. והוא עלה שוב ושוב ושוב ושוב, פתאום אנחנו שומעות ירי, כאילו זה קרוב, שומעים את זה. איפה שהיה מוצר, אז שומעות ילד, אנחנו עולות מול הפלוגות, היו תחתנו 7 פלוגות, מי ביצע את הירי, זה היה מפקד טנק שהתעצבן על הילדים. אז הוא אמר, ביצעתי ירי, אחד נפל. נפל, נפל. אז נגיד, אני, כאילו אני הייתי בהלם, רוב הזמן הייתי בהלם, אני לא יודעת כאילו באיזשהו שלב זה השתנה, אני גם יכולה להגיד מתי זה השתנה ומתי חשבתי גם לעשות משהו עם זה, אבל רוב הזמן הייתי בהלם, אז נגיד, אני לא יודעת אם הילד נהרג או נפצע קשה או מה קרה לו, כי פלסטינאים הלכו אותו לצד שלהם ואני לא יודעת, אבל נגיד על דבר כזה, אז באמת היה משפט לאותו חייל, הוא לא נכנס לכלא או משהו כזה, הוא פשוט עבר לצפון. אז זה נותן לך ככה, נותן לך תחושה בתור חיילת, מה פה הכללי משחק? כאילו, מה הגבולות? לגבי גבולות, אני חושבת שאפשר גם להבין קצת מהסיפורים שהיו פה עד עכשיו, שגבולות אין יותר מדי. אני הרגשתי בשירות הצבאי שלי שהשטח הפלסטיני הוא ממש אגן שעשועים הפרטי שלנו. זה המקום שלנו, של הצבא, שאפשר לעשות בו מה שרוצים. אם זה לזרוק רימוני הלם מתי שבא לנו, אם זה לזרוק פצצה תאורה באמצע הלילה, אם זה להיכנס לכפר ופשוט להסתובב שם ולהפריע את מנוחת התושבים. אני זוכרת שבבסיס שאני הייתי בו, למשל היה חדר שנקרא חדר כפות. ככה הוא נקרא גם על ידי המפקדים וגם על ידי החיילים. שם היו מכניסים עצורים, וכל אחד מתי שמתחשק לו פשוט היה יכול להיכנס ולפוצץ את הציר הזה, את הציר הכפות מכות.
היה אפילו פעם אחת שאותו כפות פלסטיני שפשוט קפץ מעל החומה ותפסו אותו, הביאו אותו לבסיס, הוא חיכה שעות מול החמל, אחר כך הביאו אותו לשין ג'ימל, אני באותו משמרת הייתי בשין ג'ימל, ומישהו מהפלוגה שלי פשוט נכנס לבוטקה של השין ג'ימל ופיצץ אותו מכות. מה אני עשיתי? לא זוכרת. אני חושבת שהייתי מזועזעת קצת, ההורים שלי הגיעו לראות אותי בימי שבת, היה אפשר שההורים יגיעו לביקור. אמא שלי הזכירה לי את הסיפור הזה לא מזמן, כלומר, הכל נורא קורה במעורפל, אתה שם ואתה לא שם. וזה בדיוק העניין של גבולות, שאין גבולות. אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, מתי שאתה רוצה, להיכנס לחדר לפוצץ אותו מכות, הוא נמצא שם, אתה בא, מעביר לו כפה. זאת אומרת, כמו שאמרתי, גם השעשועים הפרטי של הצבא, שלנו, שאפשר לעשות בו מה שרוצים. דווקא חייב להגיד שיצאנו גבולות. הגבולות כללו בעיקר את מתי יוצאים ביתה ומתי חוזרים. זה הגבולות הכי ברורים שהיו לי. את ידעתי בוודאות ש-21 יום אני בבסיס, ויש לי יומיים השלושה בבית, זה לא היה ברור, יומיים השלושה בבית, ואז חוזרים לעוד 21 יום, זה היה מאוד מאוד ברור, מהם כבר זה שום דבר אחר. ואני רוצה להגיד שאני חושבת שזה אחת הבעיות שבלשם התכנסנו כאן היום, כי הפער בין החוקים הכתובים לבין הרמת השטח, היא פער של שמיים וארץ. ובפער הזה מה קורה למשל, גיל? בפער הזה מה קורה? בפער הזה מבחינתנו, מבחינתי, הכל לגיטימי. אם המחשבה היא שהפלסטין והפלסטיני צריכות לפחד ממני, הכל לגיטימי. מה למשל? אנחנו עושים ליווי עצורים, בוא ניקח את נושא ליווי עצורים, אפרופו דיברנו על זה. ליווי עצורים זה היה אחת המטלות של הפלוגה שלי. החרמיקים היו נכנסים בלילה, הם מביאים עצורים, הם היו יושבים בחמל, עד שאנחנו היינו מועילים את ובנו לקחת אותם, או שהצפארי הייתה מתפנית, צפארי זה רכב ענק ממוגן, ואנחנו מובילים אותם על אותה המעצר. שזה יכול להיות כמה שעות, נגיד, של המתנה. כיד הדמיון. אין איזה גבול, אפרופו גבול. ואו לוקחים אותם לכלא אופר, או לוקחים אותם לאחד מתאי המעצר באזור. והנועל הקבוע, שזאת הייתה השגרה, זה מסורת, הוא חייב להביא לזה כפה שתיים, מצב כזה שאתה מביא לו מים, זה לא באמת, גיל, חבלים, מה אתה מביא עליהם מים? הם לא רואים לזה. והעניין הזה בפלוגה היה ממש, ככל שהייתי יותר ויותר אלים, או הייתי יותר ויותר אלים, זה פשוט, הייתי יותר, מה שנקרא, גבר גבר. מה זאת אומרת, נתנו לכם פידבקים חיוביים? נתנו לנו פידבקים חיוביים. טוב, זה משהו שצריך להגיד גם, רוב הדברים לא נעשים במילים, הם נעשים בהתנהגות ובלימוד האופן השגרתי. את תיארת למשל באחת העדויות שלך, תיארת סיטואציה מול עצור כפות, כן. פלנלית, שאת... אין עצור שהוא אוקיי. לא פלנלית ולא לא כפות, אין להם מידע. בסדר, יש עניין כן. שמקימים ומושיבים אותו כן. שוב ושוב ושוב. כן, אחד מהדברים... זה, וגם... באחד מה... זה לא באחד, בכל הפעמים המגמה יותר, כמה שיותר להרביץ להם, להזיק להם, ללמד אותם לקח, כאילו לא רק זה שאתה כפלסטיני, אתה גם פלסטיני שעצרנו אותך ואנחנו יודעים שאתה מחבל, אז אתה גם תשלם על זה. וזה היה, זה היה נועל, זאת אומרת, אם זה לקחת פלסטיני ולפוצץ אותו מכות, או אם זה לקחת פלסטיני, כפות, תבינו, ידיים, רגליים, הוא לא יכול לזוז, אבל לחייב אותו לעלות ולקום 20 פעם. זה יותר גרוע מלקבל מכה, כאילו פשוט... היה אדם כאילו זולד, זה לא, זה אין אפס כאילו אחרי זה. ואחרי זה, כמו שיבר אותו בספארי שכל שנייה קופצת, הוא לא מקבל מאמינה שהוא היה שם כבר איזה 12 שעות עד שהוא עלה לספארי, ובספארי עד שהוא מגיע זה עוד איזה כמה שעות, בלי מים, בלי אוכל, בלי כלום, ומכות ותתעלויות, ורובם גם לא יודעים עברית, אז בכלל כאילו אתה יכול לחגוג, ואם זה כללות של החבר'ה אותם, זה היה ליווי עצורים, זאת אומרת... רנה? אני חושבת שבחוויה שלי הגבול, היה גבול אחד מאוד ברור, הוא גבול השתיקה והדיבור. את לא מדברת, את לא שואלת שאלות, את לא מתעניינת בכלל במה קורה שם, את לא מתעניינת. וכשאת מנסה להתעניין, משתיקים אותך במפורש. אני יכולה להגיד לך שאני מה שחוויתי כפריצת גבולות היה קניות במחסומים שהחיילים עשו, שאם סתם הייתי אומרת, אני זוכרת, אין לנו טוסטר במשרד, איך בא לנו טוסטר? נו, מה הבעיה? נשיג לך מחסום.
או... איך זה קורה? איך הם משיגים המחסום? לא בדיוק, הסבירו לי, למדתי את זה אחר כך. מה למדת אחר כך? שמאוד זול להשיג דברים במחסום, כשוחד בשביל לעבור, או בכלל כאיום, תיתן לי את הזה. שוב, פשוט אמירות כאלה, מה הבעיה? נשיג לך את זה במחסום. אז זה היה מגיע, הטוסטר היה מגיע בסוף. היה פעם שפתאום הופיעו איזה עשרה טוסטרים. ומה עוד, נגיד, חוץ מטוסטר, למשל? היה להם אוסף שלה, שגם זה משהו שלמדתי שם, שלא הכרתי. אני אפילו בצבא לא פגשתי פלסטינאים חוץ מאותם עצורים. היה את השרשרות תפילה שלהם, היה להם ממש אוספים של זה. גם משהו שלמדתי אחר כך, זה שהם פשוט היו מחרימים את זה מאותם פלסטינאים במחסום. שוב, הגבול המאוד ברור במיוחד במפקדה, הוא פשוט שחובה לשתוק. חובה לא לשאול שאלות, מותר לדבר באופן מאוד מסוים. כמה מהר אתה מטמיע את ההתנהגות הזאת שאתה רואה אפשרות וביזה וכאלה דברים, ואתה לא, אתה פשוט מוריד טריס. תוך ימים, כי אני לא הייתי מודעת, אני לא הבנתי כלום, לא הבנתי איפה שמו אותי, אני רק הבנתי ששמו אותי בגדוד, בגלל שהייתי צריכה להיות בבסיס סגור, מטעמים אישיים, וזה שירת אצלי את הדבר הזה שלא לחזור הביתה, וזה היה גדוד, מבחינתי זה היה אופציה היחידה שהייתה לי לא להיות ג'וב, כאילו לא להיות בבסיס פתוח, ולא הסבירו לי שום דבר, פשוט שמים אותך שם. תודה, לפני שנתחיל להתכנס לסוף, אז אני רוצה באמת, א', שתתייחסנה לדברים שחנה פה הזכירה, היא מדברת על שוט ועל ביזה ועל דברים שעוברים מתחת לשולחן, וגם על שרירות הלב, ואני זוכרת שאת דיברת על מפקד שביקש ממנו אישור, כי מישהו חיכה שעות, ואפרופו שרירות לב, והיעדר גבולות, והיעדר נהלים, והיעדר פקודות, והעובדה שלא מדברים על הדבר עצמו, כמה זמן אנשים יכולים שם לחכות ולהתייבש ומה היו התשובות. אז זה ככה סבב לקראת סיום, כי כדי שנתקדם עליו. אוקיי. אני רוצה להגיד שאני, מירב, את מדברת על הדברים בחשיבה אזרחית, ישראלית, עם המון פריבילגיה וחשיבת מודעות. אני כבר סקנה. גם לי לקחת. אני רוצה לחבר עוד אחד על השטח ולהגיד לך, זה לא מושגים של ביזה. או שוד, או זה לא המושגים. אגב, גם את כבר מדברת בביטויים האלה. לגמרי. אני רוצה לראות את הדברים. אפרופו שבירת שתיקה 10 שנים אחרי, למה עכשיו? גם על זה נדבר. ותכף אנחנו נדבר גם על זה, אבל נורא חשוב לי להגיד שיש הפער הזה בין החשיבה אולי של מי שלא היה שם, לחשיבה של השטח. הדבר הכי חשוב צריך להגיד שבצהל, א', לכל דבר יש הסבר ויש היגיון ויש רציונל מאוד ברור ומדויק. ואת אומרת שלא היו חוקים, אני הרגשתי שיש אחלה חוקים. לי זה היה מאוד מאוד ברור מה התפקיד שלי. אבל, וזה כאן בא הפער הגדול, אנחנו רגילים לחוקים שכתובים ומנוילנים ויש לנו אותם בדרג עליון, תחתום וכן הלאה. החוקים שלי בתור שטח הם אחרים לגמרי ומושגים אחרים לגמרי וצריך להבין את זה. אין לי פיזה ואין לי כלום. זה לגיטימי לגמרי, שכשאנחנו עברנו לשטח, וליד העמדה שלי בשטח היו גם המלאכייה, שזה כל הציוד, היה שם כל מיני בדים ואורות וכאלה שאיתם עשינו, נגיד, עשיתי נרתיק למחסנית, או כיסיתי את הדיסקית, וגם היה שם, אחד ליד היה מפעל מדהים לייצור קדים. תוך שבוע החדרים שלנו התמלאו בפאר של גם המחייה וגם קדים ולתפארת, כי היינו צריכים לקשת את החדרים שלנו, כי בדיוק עברנו פלוגה. אז מבחינתנו זה היה נועל, וזה היה דחקות, וזה היה ספר על זה, וזה לא רק אני והפלוגה שלי, אני יושבת עם הנחלאוי שבדיוק עכשיו החליף את הצנחנים, אנחנו מדברים על זה והוא מספר לי על היום שלו, ואני מספרת על היום שלי, ואחר כך הצנחנים שהגיעו, ואחר כך היום גם היום גם כולם משרתים שם בעצם, גם גבעת וגם גולני, בזמני זה לא היה. כן, אז אצלי כל פלוגות הנחל וכל פלוגות הצנחנים, כל פעם התחלפו את אותם החוויות. אז זאת החשיבה, זה המנגנון, זה הראייה.
זה, וצריך להסתכל על זה במושגים האלה, לא במושגים האזרחיים שאנחנו יודעות ומדברות היום. להתייחס לנושא הביזה. היעדר גבולות. האמת שלגבי ביזה אני בטוחה שבפלוגה שלי, אני בפלוגה שלי לא נתקלתי בזה מהסיבה הפשוטה שמהר מאוד אותם אנשים שידעתי שעושים את הדברים האלה, ביקשתי לא להיות איתם במחסום. מהר מאוד, ממש תוך איזה שבועיים, אמרתי למפקד שלי, אני לא רוצה להיות איתם, ולכן גם לא נחשפתי לדברים מהסוג הזה, כי היו את האנשים הקבועים, היו הרבה כאלה, אבל היו את האנשים הקבועים שעושים את הדברים האלה. הדברים האלה נעשו? הדברים נעשו, כן, כי שומעים בפלוגה, כן, לקחתי את זה, הבאתי את זה, זאת אומרת, כן, זה דברים ששמעתי, סיפורים שהיו בפלוגה. זה לגבי ביזה, כן. אני חושבת שהם היו עושים חקירה משטרתית והיו מצלימים עדויות, זה היה מדהים. כי אני הייתי בעזה, אתם הייתם בחברון, וגם אצלנו היה תא של כפות, כאילו מה ש... כן, אז גם אצלנו היה כזה, והיה אצלנו גם שלקחו... כן, וגם היה אצלנו שהיו מביאים מהמחסום דברים. והאמת שאפילו הייתה תקופה במחסום ארץ שהיה נהוג מאוד שוחד ממש של כסף, אבל זה היה למסעיות הגדולות של הציוד שנכנסות. ואח שלי הגדול במקרה, שהוא היה חוקר מצח, הוא הגיע להבטש שם. והוא היה במעבר והוא בא לחודש. והוא לא היה רגיל לעולם הזה. אז הוא היה בהלם, והוא הגיש תלונה לנציב קבילות חיילים, נכון? אז זהו, אז גם אצלנו זה היה, וזה היה דיבור, ולא מתרגשים מזה, והמפקדים יוטים, המפקדים, צריך להגיד משהו, המפקדים, חיילים יורדים למחסום של השכפץ, כתוב מוות לערבים. והמפקד עושה את הדריך, והוא רואה את השכפצים שלהם, או הוא רואה את ההתנהגות ואת הדיבור, זה לא... זה נחשב שחיילים שלך מורלים, וזה טוב. אנחנו נתחיל להתכנס לקראת סיום, גם לעניין הזה של שברת שתיקה, אני מתחברת לסיפור של עדי, וגם לסיפור של גיל, בעניין הזה שיש דברים שלא זוכרים. אתם יודעים, פסיכולוגים קוראים לזה דיסוציאציה, זה סוג של התפצלות כדי לא לחוות את הדברים. לפעמים מוחקים אותם, את סיפרת על זה שאימא שלך הייתה צריכה להזכיר לך, ואת סיפרת קודם שאת פשוט לא זוכרת מה האנשים האלה עשו בשעה שביקרתם אצלה בבית. עד כמה חוזרים מהצבא ומדברים על זה? אני זוכרת שבתקופה שאני שרתתי בצבא לא סתמתי את הפה, לא, גם לא אחר כך, אבל זאת, אתה מספר. אתה מספר, אתה בא הביתה ואתה מספר על המפקד ועל החייל ועל זה וכאלה. מספרים על זה? מדברים על זה? על הרימון הלם, על להקים ולהושיב עצורים, לזרוק אותם לג'ורה, חדר כפות. מדברים על זה? אח של אחרי לא ידע כלום, סימן שלא סיפרת לו שום דבר. אני אתחיל. טוב ששאל, יש לי אח לסיפור הזה. אז... באחת השפעמים שלי בשמירה עיקפתי פלסטינית, כמובן, החוץ פנית נתן לי תעודת זהות, מי שתגיד לא תיתן לי תעודת זהות, אני מבקש מהתעודת זהות שתיתן לי. ורציתי להעניש אותה ואיבשתי אותה איתי בשמירה, את כל השמירה, וכנראה גם אחר כך כי ביקשתי מהחברה שהחליפו אותי שידאגו לה. ואז חזרתי כמה, באחת השבתות שחזרתי הביתה, נורא רציתי לספר את זה להורים שלי, כי נורא הייתי גאה במה שעשיתי. מה שאת אומרת, אני רוצה שתדעו איך אני מגינה עליכם. זה מה שהם עמדו אותי, ככה זה ביטחון ישראל. נו, אז תקשיבו לי. ואנחנו יושבים לארוחת שישי וכל משפחה שלי יושבת וזה. ואני מתחילה לספר בכזאת גאווה, מה עשיתי שם ובפרטי פרטים, איך ייבשתי את הפלסטינית הזאת שלא נתנה לי תעודת זהות. ואני חייבת להגיע, תדמיינו לכם משפחה של 7-8 אנשים יושבים מסביב לשולחן השבת והם זזים באי נוחות, באף אחד כאילו נחנקי אורי נחנק. ואז אמא שלי לקחה אותי הצידה ואמרה לי, גיל, אל תספרי לי מה את עושה, רק תחזרי הביתה. בסדר? אל תספרי לי מה את עושה, רק תחזרי הביתה. אז במקום הזה, כאילו, שאני אומר, שהמפקד שלי אומר לי סתמי את הפה, שאני באה הביתה אומרים לי סתמי את הפה, אני מציעה את זה לתקשורת, אומרים לי אני בוגדת, למה שאני אפתח את הפה? למה שאני אגיד את זה עכשיו? בוא נסתכל גם על הנרטיב הישראלי. מי ינקות מחנכים אותנו לזה? למה שמישהו ילך כנגד זה או ישבור שתיקה מול זה? למה? כאילו, והיו המון כבר מקרים
שאני ראיתי אותם בשטח, והתקשורת פרסמה אותם לגמרי אחרת, כאילו, ברמה... אחרת ממה שהם קראו, אחרת ממה שהם, כמובן, מה שאני ראיתי בעיניים זאת מציאות אחת, ומה שהיה בכתבה זאת מציאות אחרת. אבל השוני והפער זה בדיוק המקום של שבירת השתיקה. כי זה באמת, אני ממש רואה את זה ויזואל הזה, לשבור את השתיקה הזו ולהגיד, הלו, תראו מה עושים בשמכם, בשמי, בשם אני היום אזרחי. זה נעשה בכל רגע נתון, 46 שנים, לא משנה, אנחנו כאן, בכל רגע נתון יש שני סיורים רגליים בחברון, שאחד מהם נכנס לבית והשני, תוקע מכות לערבי. כאילו, זה מה שקורה 24 שעות פה ועכשיו. תסתכלו על זה, די כבר כאילו לטשטש את זה. גם לי יש סיפור על זה. אין על גיל. באמת, אם מעוררת השראה, אנחנו שמחים שהצטרף. אל תירו בך. אז באמת, מה זה, כאילו אני רוצה להגיד על בתוך כדי השירות. שהרבה פעמים שאני באה לדבר וזה, אז אומרים לי, נו, אז למה לא עשית שום דבר? למה לא אמרת בבית, לא בבית? למה לא עשית משהו? בשטח, בתכלס. אז היה מקרה אחד היה מקרה אחד שהמפקד שלי, אותו מפקד שלקח אותי לסיור, שהוא הסתובב בלילה, כאילו עם ה... איך קוראים לזה? חפק, עם הג'יפ וזה, והוא חוזר אלינו לחמ"ל ואומר, יש ילד פלסטיני במחסום כבר שעות. מה הוא עושה שם? מתי שחררנו אותו? אז אני מסתכלת ביומן, אני רואה שחררנו אותו לפני שעות, מה הוא עושה שם? כאילו, מה זה לשחרר? זה אומר שהוא עובר בין עמדה לעמדה, ואני אומרת לחיילים בעמדה, תנו לו ללכת. והם לא נתנו לו ללכת, הוא נשאר שם. אז הוא אמר, זה לא תקין וכו' וכו'. מה זה בן? כמה הוא היה? ילד זה אומר כאילו פחות מ-12. הוא גדול. אז איך הוא בכלל הגיע לשם? הוא עבד, או אני לא יודעת מה הוא עושה בישראל, והוא הגיע מישראל אלינו ורצה להיכנס חזרה הביתה לעזה. אין לנו שום... אין לנו מה לעשות איתו, פשוט אמורים לשחרר אותו. אז המפקד שאמר לה, הוא נמצא שם כמה שעות וזה, תבדקי מה קרה, והוא במצב לא טוב. אמרתי, טוב, אז אמר לי, במפורש תתקשרי למ"פ הזה והזה שיחקור מה קרה שם. ותדאגי כמובן שהוא שוחרר. אוקיי, אז התקשרתי למ"פ, המ"פ של המקביל, כאילו, לא, הוא היה קמב"ץ, הוא היה מ"פ, המ"פ של החיילים שעיכבו אותו, ירד ודיבר עם החיילים ועם החייל וכתב דוח. והדוח הגיע אליי בבוקר, והיה דוח מאוד מפורט. מה שהחיילים אמרו בכנות, הילד הגיע אלינו בלילה, חיבינו עליו סיגריות, שיחקנו איתו, עשינו עליו ככה, כל מיני דברים. טוב, מה, כאילו, זה מה שהיה כתוב בדוח. ומגיע אליי הדוח, אני לוקחת את הדוח למפקד אחד מעל, למפקד אגם. ואז הוא אומר לי, תגידי לי, את נורמלית, תוך 5 דקות מח"ש נמצאים כאן, המחלקה לחקירת שוטרים, זה מג"ב, שיביא לי דוח אחר. אז אני הולכת לחמ"ל, ואז התחלתי כאילו, היה לי שם איזה רגע כזה של משהו שנשבר באמון במערכת. כאילו לראות מפקד מול הפנים, אומר, תביא לי דוח אחר, זה כאילו שם כאילו נתנו לי סתירה ואמרו לי, צאי מהתמימות שלך. במי את נותנת אמון, כאילו, במי? ואז בכל זאת התקשרתי למ"פ, אמרתי לו, הוא מבקש דוח אחר, תוך 5 דקות הג'יפ היה, והיה דוח שהיה כתוב, הילד הוא שקרן פתולוגי, חוקרים אותו. משהו מאוד נקי, אין שום בעיה. ואז היה לי שם, היה לי את הדוח האמיתי ואת הדוח השקרי. ואמרתי, זהו, אני מתקשרת לכרמלה מנשה. זהו. עכשיו, לכל החיילים היה את הטלפון שקראו אלה מנשה. כי כולם שנו להיות שם, אז היה להם כל הזמן יותר, וכולם כל הזמן אמרו, אני אתקשר לקרוא אלה מנשה, כלום, היו עוד שנייה אני מתקשר. על כמה שאנחנו סובבים במעבר. אז אמרתי, זהו, אני, זהו. ובאמת הלכתי כאילו עם שני הדוחות, והרגשתי כאילו, התלבטתי מה אני עושה, יכולתי לצלם, יכולתי המון המון דברים לעשות. ובסוף לא עשיתי. כאילו, נתתי את הדוח האמיתי למפקד אגם, ואת הדוח השקרי, גנזתי בחדר שם של המזכירה,
ואני ממש זוכרת את הרגעים האלה ואת ההליכה הזאת על השביל, ומין תחושה כזאת שאין מצב. אין מצב, כאילו, מה זה לקחת משהו של הצבא החוצה לעולם בחוץ, לעולם שלא מבין אותנו, שאני חוזרת הביתה, אין לאף אחד מושג על מה אני מדברת, שזה העולם המקביל, כאילו, אין מצב, כאילו, לבגוד ככה, לבגוד ככה, למה, כאילו, ו... והרגע הזה של הדוח, כאילו, הרבה שנים רדף אותי, ואני מצד שני, כשראיתי מה קרה לענת קם, לא שאני כאילו משווה ולא יודעת מה, לא משנה, אבל התגובות מבחינתי, מבחינתי, שבחיה לוקח משהו ומציא חוצה, לא משנה מכמות או לא זה, לוקח משהו ומציא חוצה, אז כאילו אמרתי, אוקיי, יש פה גם כאילו... סיכון מאוד מאוד גדול, ויש משהו הגיוני שאתה יוצא מהצבא ואז אתה שם את הדברים על השולחן ובוחר להציף. האמת שכשאני הייתי בשירות שלי לא דיברנו על זה בין החיילים וגם לא ממש דיברתי. זה היה נראה לי הגיוני לחלוטין מה שאני עושה שם. כן, אבל בכל זאת... בכל זאת היה לך רגע עם הנצרה, ובכל זאת היו לך את הרגעים שאמרת איתם אני לא מוכנה לראות מחסור. כן, אבל הסיפור עם הנצרה זה היה, אני לא עושה את זה יותר ספציפית למקרה של עם הרימון הלם. זאת אומרת, המשכתי לעשות גם... חשיבה עצמאית שלי. למשל, אחרי הסיפור עם הנצרה, סתם דוגמה, היה איזה מקרה אחד ש... היינו רודפים אחרי ילדים פלסטינים בשדות, הם היו הרבה פעמים מנסים, בגלל שהם היו מאוד עניים, מה שענבר אמרה, אפרופו עוני, הם היו מנסים להיכנס לכפר סבא, הם היו הולכים, לוקחים רעפים, קרשים, כל מיני דברים אליהם לכפר כדי להשתמש בהם. ואני זוכרת איזה פעם אחת שפשוט מאוד, איזה ילד אחד בן 8 פשוט עמד מולי, והתחלתי לצרוח עליו, אני כולי עם האפוד, נשק, אסדה, כל הדאווין עליי, ואני מסתכלת עליו ואני צועקת עליו והוא לא מקשיב לי כאילו, והשתגעתי מזה שהוא לא שם עליי. בדרך כלל בנות לא כל כך היו מקשיבים להם, ואני זוכרת שפשוט ברגע של עצבים פשוט דרכתי את הנשק וכיוונתי אותו עליו מרוב כאילו זה, והסיפור הזה היה נראה לי הגיוני לחלוטין. זאת אומרת, רק שנים אחר כך כשחשבתי על הסיפור הזה בראש אמרתי לעצמי, עדי, מה עשית? כאילו מה באיזה קטע כיוונת על ילד בן 8 נשק ועוד דרכת את הנשק והכנסת כדור לקנה. ואת הסיפור הזה גם סיפרתי רק שנים אחר כך. בצבא עצמו לא סיפרתי את זה, לא לחברים בפלוגה, לא לאמא שלי, לא לאבא שלי, וזה היה נראה לי לחלוטין בסדר גמור. הוא הצבן אותי באותו רגע, הוא לא הקשיב לי, הוא לא הלך אחורה, הוא לא זה, לא יודעת מה הוא עשה, כיוונתי עליו את הנשק וסטו. אז זה בדיוק העניין של לספר, לא לספר, זה נראה לך הגיוני, אין מה לספר, אין מה, מה, מה אני אספר, כשעשיתי את הדבר ההגיוני לעשות, אם זה לא היה הגיוני, אז אולי זה, את יודעת. חנה, היה אצלך רגע שאחרי השירות שפתאום חל איזשהו שינוי, פתאום נפל אחרי זה הסימון, פתאום הבנת שפה אני מתחילה לדבר, פה אני שוברת... את אותה שתיקה ששוב עדי תיארה פח יפה כאיזושהי מציאות, זה לא שאני מתארת לך שאני קמה בבוקר ומצחצחת שיניים ומתלבשת, נכון? כזה מין שגרה כזאת שאין לה לדבר עליה. אני, כל החוויה שלי היא מאוד מתעתעת, כי אני לא עשיתי דברים ספציפיים וישירים. רק היית עדה להם מאוד מקרוב. שאני יכולה לספר, אבל אני שתקתי וזה כבר מספיק, זה כבר מוסיף חטא על פשע. והמצב שלי, נגיד, היה שאני לא גדלתי פה ועליתי לארץ בגיל 15, אז 3 שנים אחרי כבר הייתי צריכה להתגייס. המשפחה שלי מאוד לא הבינה מה זה אומר. רק ברגע שאמרתי, אל תדאגו, אני אמא שקטה, שזה כמו עובדת סוציאלית, הכל בסדר. הם קיבלו את זה שאני מתגייסת, ולא הייתי מדברת על זה שאני בגדוד. לא הייתי...
ובשבילם שאני עם נשק, זה היה נראה להם שכל חייל בצבא מסתובב עם נשק. זה לא ספציפית, כי אני שם. ואני חושבת שהמצב המתעתע הזה, נגיד אני כשהבאתי ונתתי עדות בשוברים, הדבר הראשון שאמרתי כשהציעו לי לתת עדות היה, אבל מה, אני כולה שירתתי שם, הייתי משגיטה, שלא עשיתי שום דבר. וזה מצב שהרבה בנות והרבה בנים נמצאים בו, של ככה הכיבוש מתנהל וככה זה, אין לנו מה לספר רק מעצם זה שראינו אותו, שהיינו חלק ממנו קצת יותר קרוב. אבל אני כן מנהלת שיחות הרבה עם אנשים מסביבי שלא חוו את הצבא כמו שאני חוויתי אותו, וכן יש הבדל בין לשרת בקריה לבין להיות משקטס בכל זאת. אני לא זוכרת. את זוכרת את הרגע שאת החלטת כן לשבור את השתיקה הזאת, כן לדבר על זה? את דיברת על השתיקה כסוג של חטא על פשע. מתי הרגשת שזה חטא על פשע? האמת שכשהתחלתי לחנך ילדים שהם לקראת צבא. איזה מסגרת? עבדתי בפנימיה, והילדים האלה הולכים להתגייס עוד כמה חודשים, ומבחינתי זה היה חובה בשבילי לספר להם מה שאני ראיתי ומה שהם הולכים לחוות שם. וזה היה הרגע שאמרתי, אפילו את הדברים הקטנים שאני ראיתי ושמעתי, אנשים בתל אביב, חיפה, סדרות, לא מודעים. הם היו מוכנים לשמוע את מה שאת מספרת להם? גם אם לא סיפרתי להם, עצם זה שבהיותי מחנכת הולכת ונותנת עדות בשוברים שתיקה, זה מבחינתי מה שחובה לעשות, כאילו אין שאלה, חובה לעשות את זה. כי אני עושה את זה בשביל, כאילו, כי הייתי שם בשבילם והם יהיו שם מחר בשבילי, כביכול, ואין פה שאלה. אוקיי, תודה. זה הזמן שלכם, 10 דקות עד רבע שעה. אתם מוזמנים להפנות שאלות כאן לבנות, מה ששמעתם או בכלל. בבקשה. אבל בכל כי כדי שנשמע אותך. בנינו על השאלה שלך, בנינו על זה, כי האמת היא שזה באמת אישו שהיינו אמורים לגעת, אבל הנה את שואלת ותכף תקבלי תשובות. האמת שהסיפור האחרון שסיפרתי על הילד הזה, זה מאוד מאוד נוגע בעניין של המגדר, ואני אגיד גם למה. הרבה פעמים נשים שנמצאות מול פלסטינים, הן צריכות באמת להיות, בכלל באופן כללי בצבא, התחושה הזאת שאת חייבת להוכיח שאת יותר, שאת גבר. גיל גם תדבר על זה עוד רגע. ואני באופן אישי, התגובה שלי, העובדה שדרכתי את הנשק וכיוונתי את זה על הילד, אני חושבת שאם גבר היה בסיטואציה הזאת, הוא לא היה צריך, יכול להיות שהוא היה עושה את זה, אבל הוא לא בטוח שהוא היה צריך, כי ברגע שהם היו רואים גברים, ברגע שזה גבר מול גבר, אז אוטומטית זה, שזה אישה, אז התגובה היא הרבה פעמים מאוד, את אישה, את רכה, את אימהית, מייחסים לך כל מיני תכונות. וברגע שהילד הזה או מישהו לא הקשיב לי, הוא היה אומר לי, חיילת חמודה, חיילת יפה, חיילת לא יודעת מה, הם מייחס לי כל מיני דברים שהם לא רלוונטיים לתפקיד הקרבי, הייתי נורא מתעצבנת מזה, ולא רק אני, גם עוד בנות שהיו שם, נורא התעצבנו שלא מתייחסים אלינו כלוחמות, כבנות כלות, כבנות כאילו טובות וקרביות. ובאמת, התגובות הרבה פעמים מצד הבנות היו יותר חריפות מהתגובות של הבנים לסיטואציות שהן די דומות. כולם הגיבו בסופו של דבר בצורה אלימה, אבל הרבה פעמים באמת הבנות היו צריכות להוכיח יותר. אז אני גם רוצה להתייחס לשאלה הזאת.
סתם קוריוז, באחד הרגעים של האימון, אז המפקד שלי צעק על כולם, מה אתן בנות? כן, אני בא. אז אפרופו, עניין מגדרי בתוך הצבא, אבל מוטיב הגבר גבר, בוא נדבר עליו. חובת ההוכחה היא עליי. אני אישה בתוך עולם גברי, אני חייבת להוכיח את עצמי. ההוכחה היא כפולה. אני צריכה להוכיח את עצמי כלפי הגברים שאיתי בתוך הפלוגה, ומולם אני חייבת להראות שאני הכי טובה שיש, הכי אלימה שיש, הכי שיש, לא משנה לאיזה כיוון זה. ובעצם העולם הגברי שלי זה הפלסטינים, הערבים, שמולם עוד יותר אני צריכה להכריח את עצמי, כי כולנו יודעים מה מטיב האישה בעולם הפלסטיני והערבי ועד כמה הוא נמוך, ופתאום הם רואים אותי שהם רגילים לראות גברים, ואיך אני גורמת לפלסטינים ופלסטיניות לפחד ממני כאישה. אז המוטיב הוא גבר גבר וחובת ההוכחה לשני הכיוונים. ותחשבו על הסיטואציה, 24 שעות אני בהוכחה, אני הולך לשירותים, אני בהוכחה, אני הולך למפקד, אני בהוכחה, אני צריכה להירשם רגע ביומן, אני בהוכחה. כל הזמן ההוכחה, אם זה מבנה חיצוני, לא מבנה חיצוני, אם זה מוטיבים חיצוניים של להתחיל לדבר ככה ולהיות כזה, אתם מכירים כזה ככה עם המכנסיים, כאילו ממש, והנעליים גבריות, היו לי נעליים כל השנתיים ששירתי לי, עולים נעליים גבריות מידה 42, שאני 32, שאני 39. למה? כי הם היו של גברים. ונלחמתי על מדי בנים. למה? כי אני צריכה להוכיח את עצמי, אני צריכה להיות הכי הכי. אז אפילו החזות שלי הייתה מאוד מאוד גברית. אפרופו מוטיב השוויון. אני רוצה להגיד משהו קצת בכיוון אחר. אני חושבת שיש, ברור שבצבא המודל העיקרי באמת זה הגבר והוא במרכז וזאת, ואנחנו, כמו שאמרתם, אבל עכשיו, במה שאנחנו עושות עכשיו, אני חייבת להגיד שיש את הצבא ועכשיו יש את זה שאנחנו יושבים כאן ומדברים על הכיבוש ואנחנו כבר 900 עדויות, אנחנו באיזשהו תהליך ארוך של התנגדות. אז אני רוצה להגיד שאפילו בהתנגדות לכיבוש היה בהתחלה רק מקום לגברים. עם כל הכבוד לה, כאילו, אפילו שעכשיו היה מקום רק לגברים. ושזה התחיל שוברים שתיקה, אז זה היה כזה בכתבה, זה היה בירושלים ב-2004, ויהודה כאן ומן קין ראיתי, וזה התחיל כזה באיזו כתבה, והכתבה הייתה כזאת, יהודה שם ככה יד על הבטונדה, ומאוד גברים. ואז כתבתי מכתב לעיתון שבו התפרסמה הכתבה הזאת על זה שכאילו גם בצבא לא היה לי קול, וגם עכשיו כשאני מצצת זמן מתקתקת ואני כל כך שמחתי לראות הכתבה הזאת, הנה קם משהו, אנשים הולכים לדבר על זה, כאילו הנה אנשים שמרגישים כמוני, וגם פה במחאה שאחרי כולם גברים. ואז כתבתי מכתב כזה מאוד יפה, שגם אני הייתי שם, ותפנו מקום, ואני גם... וזהו, ואז אמרו לי שיהודה קרא, ואמר, צודקת. ומאז התקדמנו, ומאז התקדמנו, ויש עדויות, יש חוברת עדויות של נשים, ויש את הקמפיין הזה, וצריך שעוד נשים יבואו וידברו, ויתנו עדות.